איפה אתה? אני לא מבינה. את אמורה לראות אותי כבר. את רואה אותי? אתה אישה עם עגלה? דומה. הנה את. הנה אתה. אני מצטערת, אני פשוט צריכה לנתק. פגשתי מישהו. הנה את, אני מצטער, לא שמתי לב, כי הייתי מישהי על הקו. איזה מזל שהקיבוץ הזה קטן. אני בדיוק הולך לגנרטור לארגן את הערב גיבוש של הקורס טיפוס. זה קורה בערב. נכון, וגאל אמרה לי שהיא הולכת לזה. אני אהיה שם כל היום, אז תבואי לשם אחר כך. אני אסיים לארגן להם את המקום, ואז נוכל לבלות שנינו לפני שהערב שלהם מתחיל. אפשר אולי לעשות נסיעה לקניון בירושלים. וקל, אתה זוכר שאני מירושלים, נכון? טוב, אז לא לקניון, נעשה משהו קיבוצי ממש. אני חייבת לאביגיל. יצא שהברזתי קצת לאחרונה, וקבענו להיום. גם לה. וגם קצת נהייתי חברה של לילה, ואמרנו שנעשה כל מיני דברים ביחד, ולא נעים לי להבריז לה. בסדר, אז כשיהיה לך זמן. אל תתבאס. אני קצת מתבאס, כי זה לא שיש לנו פה הרבה זמן ביחד. זה רק לימים הקרובים, ואחר כך אני לגמרי שלך. טוב, נזוז לגנרטור.